שלום, פרשת השבוע שלנו, פרשת נשוא, אנחנו מסיים את המפקד של בני ישראל שהיה ספר בפרשת במדבר, וממשיכים עם המפקד של הלווים, ומסיימים אותו. אחרי זה אנחנו מצווים שיגיע חנוכת המזבח, מה שבאמת קורה, אבל בין פרק ד' שבו מסתיימים הפקודים, לבין פרק ז' שבו מתחילה חנוכת המזבח, יש כל מיני פרשיות שהמקום שלהם הוא ככה מעניין. הפרשייה הראשונה זה שילוח טמאים מן המחנה, טוב שאר פה מנבין, אחרי זה אשם לחטאת וכולי, בסדר, אשם לחטאת, אחרי זה פרשייה גדולה של סוטה, פרשייה גדולה של נזיר, ובסוף פרשייה קטנה של ברכת כהנים. כל אחת מהפרשיות הללו אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מה היא עושה פה בדיוק בין סיום המפקד לבין ההמשך הטבעי שלו, שזה חנוכת המזבח. בודקים את מונים את עם ישראל, פוקדים את הלווים ומגיעים למשכן. בקטע הזה שבין לבין מופיעים כאן פרשת, כל פרשייה דורשת עיון נפרד. שתי מילים על ברכת כהנים. כך כתוב בתורה. ודבר אדוני משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו לאמור, כה תברכו את בני ישראל אמור להם. יברך אדוני משמריך, יאר אדוני פניו אליך ויחונק, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. הרבה מה לומר. ככה, הדבר הראשון שאנחנו מבינים למה זה קשור לחנוכת המזבח, זה כמובן כהנים, והם מברכים את עם ישראל. כבר זה משליך לנו על העבודה של הכהנים בבית המקדש. אני אגיד שני דברים בשם הרב קוק. דבר ראשון במדבר שוב, שזה הדרשות שהוא נתן עוד בליטה, כותב הרב קוק ככה. ואם האדם בעצמו מוציא מהכוח אל הפועל את קדושתו וכו', אבל ברכת כהנים תברכנו שהשם יתברך יעזרנו להוציא את הקדושה אל הפועל. ונמצא כביכול הוא נושא ומקרב את פניו אלינו. זאת אומרת, ברכת כהנים, כהנים מברכים אותנו בשם השם, שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו להוציא את הקדושה אל הפועל. ממילא מובן שאחרי, לפני חנוכת המזבח, התורה מדברת על הוצאת הקדושה שיש בכל יהודי מהכוח אל הפועל. בעין היה, שזה ספר שאומנם הרב קוק התחיל לכתוב בחול אבל סיים אותו בארץ, כתוב ככה, יסוד ברכת כהנים וכולי, מורה שתכלית העבודה שראוי להיות מצוירת ושמורה בלב עובד השם האמיתי, היא טובת הכלל ואושרו. תכלית העבודה זה טובת הכלל ואושרו. ולכן הכהנים שהם עובדים בבית המקדש, ולכאורה הם עובדי השם, הם מי שמברך את עם ישראל. במילים אחרות, העבודה בבית המקדש או תכלית העבודה נועדה בשביל טובת הכלל ואושרו. פה הרב קוק מדבר על הכלל, הטובה של הכלל, שברכת כהנים גם בה יש, גם את זה יש בה. דבר אחד שיש בברכת כהנים זה הוצאת הקדושה של הבן אדם הפרטי אל הפועל, ודבר שני זה שמו את שמי על בני ישראל. עם ישראל כולו מקבל טובה, וזה כמובן הכנה לקראת חנוכת המזבח. מעניין שדבר ראשון נכתב בחול, והנימה הכללית יותר אולי נוספה בארץ, וזה גם המקום לקוות ולהתפלל לבניין בית המקדש, ושם ברכת כהנים עוד תעלה שלב כמבואר. שבת שלום.